שלום חברים וחברות, אז אני אגיד לכם למה אני כל היום מצלם את הקיר ולא את הפנים שלי, כי אסור לי לצלם את הפנים שלי. ותודה שאתם צופים בי, מי שצופה בי ונרשום לערוץ ועושה לייק, שימשיך, אני אוהבת אותו, מקבל ממני נשיקה. וגם תודה על הכל. תרשמו לי בתגובות איזה סרט אתם הכי אוהבים, איזה סרטון שאתם אוהבים שעשיתי, ולמשל אתם יכולים קצת לדבר עליכם, מה אתם הכי אוהבים לאכול, כל מיני דברים, ותרשמו בתגובות איך, מי שרוצה שאני אעשה עוד סרטון של מה שהוא רוצה חוץ מהפנים, לציין את הפנים שלי. ביי, תודה אהובים שלי, ביי.